איך מפתיעים מדינה שלא מפסיקה לייצר חדשות? איך מתבלטים בערב השידורים הכי יוקרתי? איך נראים אחרת בלילה שבו כל הערוצים משדרים אותו דבר? אתה פותח כאן אתר בנייה, זה אתר בנייה לכל דבר מבחינת. זו הדילמה שבפניה עמדנו בחדשות 10 ערב הבחירות. ידענו שזהו רגע מבחן עבור. במקום להשקיע כל כך הרבה באנימציות ממוחשבות, והקמת אולפנים וירטואליים, לעשות את זה במקום שיש לו משמעות. פה בית הקפה, כל המפלגות, הבמה. המטרה היא לייצר משדר בחירות מקצועי, עיתונאי, חדשותי, כל פעם לטפס עוד איזושהי מדרגה. רק 3 שנים קודם לכן עלינו בפעם הראשונה לאוויר, גם אז, ערב בחירות. זהו, גבירותיי ורבותיי, אנחנו בשידור חי. בישראל זיהו מיד, חברת חדשות צעירה, דינמית, הישגית, אמינה. מדגם חדשות 10. מעל הכל, חדשני. אנחנו עם מגדרלי עזריאלי. לנסות ולהעיז ולמשוך עוד פעם בעוד קצה ועוד קצה ולנסות יותר. 3 שנים מאוחר יותר, חיפשנו את האתגר הבא. מרכז השולחן צריך להיות באלכסון בין אבן גבירו למצלחות. איקי ביעקב, פה באמצע. כל מי ששמע על הרעיון להקים אולפן טלוויזיה ברחוב, בכיכר, שרואה את האנשים והאנשים רואים אותו, לא עמד בפני הרעיון הזה. צריכים לצאת מהאולפן בגבעתיים וללכת למקום יותר גדול, איזשהו מקום הרבה יותר מעניין. כך נולד מבצע הטלוויזיה הגדול ביותר בישראל. שידור חי ורצוף מאולפן טלוויזיה ענק, שקוף לחלוטין, מחובר ל-20 נקודות שידור ברחבי המדינה. שלום לכם וערב טוב שוב מאולפן חדשות 10, כאן בכיכר. כל זאת במרכז העיר, הרחק מחדר הבקרה המשוכלל שלנו, בתחנת הבית. אתה חייב להיות שם, לתפוס את האנשים, לראות, יאללה. 5 לביטי-אר, 4, 3. כשיש למישהו למחות, הוא מגיע לפה, וכשיש לו משהו לשמוח, הוא מגיע לפה. לחיקר רבין בתל אביב משמעות עמוקה בישראל. לכאן הגיעו במשך השנים המוני אזרחים להפגין, למחות, לשמוח. כאן התרחשה הטרגדיה הגדולה ביותר של הדמוקרטיה. כאן נרצח ראש הממשלה יצחק רבין. איך הופכים את כיכר העיר לאולפן טלוויזיה ענק? הכיכר היא התפאורה של האולפן השקוף, 360 מעלות של קירות חשופים. כל אחד יוכל לבוא ולראות מקרוב איך עושים חדשות. אני המרגל של ערוץ 2. אפילו המתחרים. זה נראה כמו פסטיבל כזה ושקוף. אני מקווה שהקהל לא יעשה נזקים, אני הייתי מפחד מהקהל פה. זה נורא מוזר לשדר חדשות מול קהל. זה בדרך כלל אנחנו באולפן סטרילי, מנותקים לגמרי. על החזית הרחבה של בניין העירייה מסך ענק, הגדול מסוגו בעולם. 2,400 מטרים רבועים. כאן הוקרנו התוצאות של הבחירות. אבל לא רק אולפן. הקמנו סביבו את מתחם כיכר הדמוקרטיה. אירוע שטח יחיד במינו. 3 ימים של קרנבל בחירות, שעוד לא נראה כמו בישראל. במרכז הכיכר הוקם השוק הדמוקרטי. כל רשימה קיבלה דוכן שבו חילקה חומרי הסברה, וניסתה לשכנע עוברים ושבים. הולכים נלחמים למען הילדים. שנוכל לנשום אוויר נקי. בסמוך הוקמו במות בסגנון הייפר. כל אחד יכול לנעום. צריכים משהו חדש, אנחנו צריכים מישהו שאנחנו יכולים לקשור את עצמנו אליו. אל תיתנו את ידכם למפלגות הגדולות. גם הפוליטיקאים הבינו מהר מאוד שכדאי לבקר כאן, ערב הבחירות. תודה לכם, תהיו בריאים. שימו לב, שימו לב. ולא רק הפוליטיקה שיחקה כאן. בואו נראה את הביטה של אברהם פורז. האם הם יכולים להיכנס? ביטה ונראה לכם. הקלפי המיוחדת לילדים הייתה הלהיט החם של תל אביב. הרישיון גם אני רוצה, אבל הוא חולה, אני לא יכול. אלפים עמדו בתור כדי להצביע, כמו הגדולים. אני רוצה להצביע פעם אחד. וגם מיני ישראל, פארק המיניאטורות היה כאן. So the independence hall, the Vietnam Bureau on the Paris State of Israel, and you can see it in here. And here we're going to have for one of the channels, you know, broadcasting the election, keeping the democracy of Israel. על בד ענקי צוירה הקריקטורה הגדולה בעולם. 3 ימים ולילות נמשכה העבודה, שאיש לא ידע איך תסתיים. בבחירות 2006 יצר ערוץ 10 אירוע מדיה שאי אפשר להתעלם. להביא את ההמונים לכיכר, לא להיות לרדת לכיכר, לרדת לעם, אלא הציבור יהיה יחד עם התקשורת. אמרנו לבוא לכיכר, מזג אוויר נחמד.
נראה כדורגל על מסך ענק. כך קרה שתחנות הטלוויזיה הגדולות בעולם בחרו למקם דווקא כאן את העמדות שמהן שידרו את תוצאות הבחירות בישראל לכל העולם. This is the exact kind of background picture that we look for, especially with a big screen when it's lit up tonight. לא ראיתי דבר כזה בשום מקום בעולם. Great. Yeah, I'm astonished to see all this setting. לא רק כתבים, גם שגרירים. There's a lot of excitement in the air. It's a wonderful evening to celebrate Israeli democracy. אני שומע טלי, הם פונים ישר. אבל המבחן האמיתי היה ונשאר השידור החי. שלום לכם וערב טוב מאולפן חדשות 10 כאן בכיכר. איך משדרים לצופה ערוץ 10 משדר בחירות איכותי ומרתק עם כל המידע מהכיכר ומעשרות נקודות שידור בארץ? אנחנו דקות לפני סגירת הקלפיות או פרסום המדגם. בשעה 10 בדיוק, כשבשמי תל אביב מרחפים המסוק של חדשות 10 וצפלין מיוחד, הגיע רגע האמת שלה. פרופסור קורט צריך לצאת כבר. פרופסור קורט צריך לצאת עכשיו. הוא מאמין במתונים שלו. חדשות 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, כולם ביחד, 3, 2, 1. הנה מדגם חדשות 10. ארבעה ימי שידור רצופים, בוקר, צהריים, ערב ולילה. יותר מ-100 עמדות צילום, בהן צפלין, מסוק, מצלמות רחף ומצלמות אלחוטיות. 500 אנשי צוות מתחום הטלוויזיה, התאורה והחדשות. מערכת הקרנה מתוחכמת בעוצמה אדירה ליצירת המסך הגדול בעולם. 120 אלף איש שהשתתפו באירועי הבחירות בכיכר. רייטינג חסר תקדים לחדשות 10 במשדר הבחירות המרכזי. ומעל הכל, חוויה טלוויזיונית מרגשת וייחודית לצופי ערוץ 10.